סלקשן? בשלב הבא אנחנו בוחרים ביחד ריהוט, וילונות, תאורה, טפטים, דקורציה, בקיצור הכל, מצנצנת העוגיות ועד הארונות. בדיסק און קי שתקבלו, תמצאו את הספקים הייחודיים שלנו שעושים את כל ההבדל. כשאתם יודעים איפה לקנות, מה לקנות וכמה זה עולה, החיים הרבה יותר קלים. הדיסק און קי הוא גם כרטיס ההטבות שלכם. כשתציגו את הכרטיס, תקבלו מחירים מיוחדים ללקוחות הבית של לידה. אין כמו להיות לקוח VIP. אז מה קיבלתם? ארגז כלים ללא תאריך תפוגה, עם כל המידע שאתם צריכים כדי לעצב בית מושלם. כרטיס חבר שייתן לכם הנחות, וכל זה ב4 שעות בלבד.